איפה היינו? כן, הנחיתה על הירח. התאורה נבריז לנו, אבל שזה לא ידאיג אתכם. אנחנו נסתדר. נכון שנסתדר? בואו נקווה. תאורה. התאורה תדגיש פרטים ותיתן זמן ואווירה לסצנה שלנו. חשוב שנעביר את האדיטור השמאלי העליון למצב רנדר פריוויו שנוכל לראות כל הזמן מה אנחנו עושים בתאורה. בואו ניצור לנו תאורה חדשה על Add ו-Light מסוג Point, הכי בסיסית. ויהי אור. כשאובייקט מסוג תאורה בחור, במאפיינים שלו בפרופרטיז אדיטור, בטאב הירוק של הדאטה, נוכל לשנות את סוג התאורה, הצבע שלה, עוצמת התאורה, הרדיוס, מה שהתבטא בצללים רכים או חדים, ועוד כמה פרמטרים ייחודיים לכל סוג. בואו נעבור עליהם אחד אחד. הפוינט יורה אור לכל הכיוונים בצורה שווה. טוב לתאורה של גופי תאורה קטנים כמו נר או נורות. בואו נחזק את העוצמה שלו כי 10 וואט זה ממש מעט. אם נשנה את הרדיוס תראו שהצללים רכים יותר ככל שהוא גדול וחדים ככל שהוא קטן. אפשר לשלוט ברדיוס גם מהגיזמו בוויופורט. האריה יעזור לתת תאורה מכיוון אחיד. מאוד דומה לגופי תאורה שמשמשים בצילום סטילס וקולנוע. נוכל גם לקבוע באריה את הצורה של גוף התאורה. ריבוע, עיגול, אליפסה, מרובע. גם על הפרמטרים האלה ניתן לשלוט מהגיזמו בוויופורט. הספוט דומה לזרקור או תאורת במה. לספוט יש פרמטרים ייחודיים שניתן לשלוט ברדיוס של האלומה ועד כמה היא רכה. הסן, וואו! השמש לא נמדדת בוואטים, אז נוריד מהר את העוצמה לאחת. אני מקווה שלא התעברתם. הסן הוא מקור אור אחיד שהמיקום שלו בעולם לא משנה, רק הסיבוביות. בהגדרות נגדיר את הזווית שלו בשמיים, ממש כמו בשעות היום, זריחה, צהריים, שקיעה, שבפועל ייתן לנו שליטה בין צללים רכים, כמו בזריחה או ביום מעונן, לצללים חדים שהשמש באמצע השמיים. ברפרנס שלנו אנחנו יכולים לראות שיש צללים מאוד חדים ממקור אחד עיקרי והוא, איך לא, השמש. הם חדים כי אין שום אטמוספירה שתרכך אותם. אז יצאנו בזול מהסיפור. שמש בזווית 0 כמו שמש באמצע השמיים. למרות שאפשר לסגור את הפריים עם שמש בלבד, נשקיע עוד טיפה בפריים שלנו. בכל זאת, השחקנים צריכים לצאת יפה מהסיפור. ישנה שיטה נפוצה שנקראת 3-point light. היא משמשת כנקודת מוצא לתאורה בסצנה, והיא מצודדת בזה שבעזרת 3 גופי תאורה בלבד נוכל להוציא שוט נאה. נכבה את התאורת שמש שנוכל להתרכז בתאורות החדשות. הראשון הוא ה-key light, והוא ישמש כמקור התאורה העיקרי. ניצור תאורה חדשה מסוג אריה, נכוון אותה לשחקן שלנו. אפשר ישירות מהוויופורט, נגרור את הנקודה הצהובה על האובייקט שנרצה להאיר. לא נאיר עם התאורה ישירות מאותה זווית של המצלמה. אחרת אנחנו נייצר השטחה, כמו בצילומים פלאש. אנחנו אמורים לא רק לצייר את האזורים המוארים, אלא גם לצייר את האזורים המוצללים, שהם לא פחות חשובים, כדי להדגיש את התלת מימדיות של המושא שלנו. התפקיד השני בשלישייה הוא הפילייט. הוא ירכך את הצללים שבאים מהקילייט. הוא צריך להיות עדין ויכול גם להיות מטובל בצבע עדין, ליצירת אווירה. מומלץ מדי פעם לכבות את שאר התאורות כדי להתרכז בתאורה הספציפית שאנחנו מכוונים, ולראות את ההשפעה שלה בלבד. וכמובן לתת שמות לתאורות. אחרון חביב הוא הרימלייט. הוא יעזור בהפרדה של האובייקט שלנו, לא התכוונתי להחפיץ, מהרקע. נמקם את התאורה מאחורי השחקן, הספוט יעשה פה עבודה נוחה, כי נוכל לשלוט ברדיוס של האור, ולא להאיר את הרצפה במקביל, מה שייצר צללים נוספים ובלתי רצויים. תראו איזה יופי, עכשיו יש לנו רים שמדגיש את הצורה של הקסדה. בואו נדליק את שאר התאורות, למעט השמש. הרים קצת חזק מדי. הרבה יותר טוב. ואפשר לחזק טיפה את הקי. הכל קצת חשוך מדי, ואין לנו מספיק השתקפויות שימכרו את התחושה שאנחנו אכן בסביבת הירח, או החלל. אז כדאי שנכיר את תאורת העולם. במצב תצוגה Material Preview, יש כמה פריסטים מוכנים מראש. נוכל לשלוט בעוצמה והסיבוב שלהם. עכשיו יש אור מקיף מכל הצדדים של הסצנה. אפשר אפילו לראות את זה אם נגדיר. הסצנה כאילו נמצאת בתוך המקום הזה עכשיו, וזה משפיע על התאורה, על הצבעוניות ועל ההשתקפויות, כמו כאן בקסדה. אבל התאורת עולם מהפריסטים כאן ב-Material Preview לא תתרנדר ברנדר הסופי שנייצא, והם כאן רק כדי לתת לנו פריוויו מהיר לפני שאנחנו נכנסים לעומק העניינים וקובעים את התאורת עולם שלנו. אז אנחנו צריכים להגדיר את התאורת עולם בעצמנו. מהרגע שאנחנו על
ב-Render Preview, כמו כאן באדיטור שמראה את המצלמה, אנחנו בעצם משתמשים בתאורה של העולם. להבדיל מה-Material Preview שלא משתמש בה, כמובן שאפשר גם להחליף את זה. בתאורת עולם אנחנו שולטים ב-Properties Editor, באייקון האדום של הגלובוס. התאורת עולם היא בעצם כמו חומר. אם נעלה את החוזק שלה, נתחיל לראות את ההשפעה של הצבע שיש כאן. אבל כמובן שהצבע הזה הוא אחיד ולא נותן לנו את העושר של עבודה כמו שראינו עם הטקסטורות, ולכן אנחנו צריכים להחליף את הצבע הזה בטקסטורה. אבל לא סתם טקסטורה רגילה, אלא תמונות בעלות טווח דינמי רחב בשם HDRI. נשנה את הסרפס מצבע אחיד ל-Environment Texture. תראו שקיבלנו מין צבע סגול מחריד שכזה, וזה בגלל שעוד לא בחרנו בטקסטורה. נלך ל-Open ונבחר מהתיקייה של השיעור קובץ HDRI. אני אבחר את החלל הזה פה באמצע. וקיבלנו את החלל הזה, אנחנו יכולים לראות את כדור הארץ במרחק, ואת השמש, ואת כל הגלקסיה, וכבר אנחנו מרגישים שהסצנה שלנו הרבה יותר ממוקמת איפה שהיינו רוצים שהיא תהיה. יש עוד המון קבצי HDRI באתר Polyheaven בחינם. אממה, אנחנו אכן יכולים לשלוט פה בחוזק, אבל לא בסיבוביות, כמו שיש לנו כאן. אז תנשמו עמוק ותעקבו אחריי. את הוקטור נחליף למפינג, ובווקטור של המפינג נבחר Generate. אוקיי, סליחה שהייתם צריכים לעבור את זה. אגב, אחרי שתלמדו על ה-Node Editor בשיעורים הבאים, יהיה לכם הרבה יותר קל להגדיר את התאורת עולם. בכל מקרה, יש לנו פה עכשיו שליטה על הסיבוב, כשציר ה-Z הוא לרוב זה שיעניין אותנו. למרות שבמקרה הזה אנחנו בחלל, אז אתם מוזמנים להשתולל. עכשיו התאורת עולם משתקפת באובייקטים המבריקים, ומשפיעה על התאורה הכללית של הסצנה. אפשר להעיף את תאורת השמש שיצרנו בהתחלה. יש לנו שמש אמיתית עכשיו. אתם זוכרים מהשיעור של הרנדר, שאם אתם לא רוצים לראות את העולם מאחורה, ושלא יצא ברנדר הסופי, בהגדרות רנדר, בפילם אנחנו יכולים להגדיר את זה כטרנספרנט. במקרה שלנו, זה מתחבר לנו יופי. זהו, זה רשמי. אנחנו נחתנו בירח ואל תיתנו לאף אחד לבלבל אתכם. אושר ואור לכולנו. נתראה בשיעור הבא.